החברה הישראלית, החילונית והמסורתית עומדות בפני מתקפה חרדית שמנסה לחדש כפייה או ליצור מה שמכונה הדתה. זו שאלה מאוד גדולה, יש פה שני אישים מכובדים לפלוגתא הזו והבטיחו לי שיעופו פה ניצוצות. יאיר אטינגר, אתה עורך, אני אציג אותך ראשון, הארץ, וכמובן דוקטור אבישי בן חיים שלנו, פרשננו לענייני חרדים. נתחיל איתך. אבישי, יש לך מין סדרה כזאת בפייסבוק, עמוד הפייסבוק שלך הוא עמוד מאוד מומלץ, אני חושב, שבו אתה אומר שאנחנו בעיצומו של רגע דרמטי, שבו החרדים מנסים לבצע כפייה שהם לא ביצעו מעולם, ואילו אני הולך לי ברחובות תל אביב בשבת, לא עלינו כמובן, ורואה חנויות פתוחות ובתי קולנוע פתוחים, דברים שלא היו בילדותי או בילדותך לפני 20 שנה. אני חושב שאנחנו מזהים בימים האלה במפורש. ממש זו תקופה של חודשים אחרונים. אם אני לוקח איזשהו קו, נגיד שני פיקים בעניין הזה, אחד זה הקריסה של מתווה הכותל לפני למעלה משנה, שבמסגרתו ראינו את סוף המדיניות של החרדים, של העלמת העין, של כאילו שהחילונים יעשו מה שהם רוצים ואנחנו לא שמים לב. והדבר השני שאני חושב שהוא די סמלי זה העלייה של טראמפ, שאיכשהו גרמה לאיזה שחרור כוח. העלייה של טראמפ, כן. כי אני זוכר את הטקסטים ששמעתי ממנהיגים חרדיים באותו זמן, של היום כאילו יש פחות מה לדאוג. זה שוב היה גם בהקשר של הכותל והמאבק ברפורמים, וגם אבל לא הבנתי את הקישור. מזה, אני אומר עוד פעם, היה איזשהו שלב, מתווה הכותל, המאבק על מתווה הכותל מול הרפורמים, הוא דוגמה טובה למה שקורה. המאבק הזה, חלק ממנו היה מזוהה עם הרפורמים. העלייה של טראמפ אותתה לחרדים שהנה, הרפורמים כבר לא כל כך חזקים, כי אין את הממשל הדמוקרטי. עכשיו אני אומר, מזה זה משליך על אווירה גדולה בציבור החרדי, זה בוודאי לא רק זה. אנחנו שומעים היום מנגינות בציבור החרדי שלא שמענו, אנחנו רואים כותרת בביטאון ש"ס יום ליום בשבוע שעבר, שמדברת, ממש הולכים גם על תל אביב. גם על תל אביב, אנחנו רוצים לסגור גם את תל אביב, זו כותרת כוחנית, עם הרבה כוח, עם הרבה חוזק. אנחנו רואים, שומעים חברי כנסת כמו גפני וליצמן מדברים, אנחנו גם את תל אביב לא מפקירים. זו אמירה שאומרת, אנחנו מבינים, בירת החילוניות היא תל אביב ואנחנו לוקחים עליה. זו מנגינה חדשה לגמרי שאנחנו שומעים אצל הציבור החרדי, זה לא היה. כשאנחנו מנסים לנתח מה קרה בעצם, אני מנסה להבין, אני חושב שחלק מהדבר שמוביל לעניין הזה זה דווקא החולשה של הממסד החרדי. האופוזיציה הפנימית לא מאפשרת יותר לפוליטיקאים החרדיים, לא מאפשרת להם יותר לנקוט במדיניות של העלמת עין מהחילונים. כלומר, האליטת המשנה החרדית, העיתונאים החרדים ואחרים, דוחפים, דווקא הם דוחפים את ההנהגה החרדית להתעמת עם החילוניות. ואני חושב שיש פה עוד נקודה מאוד חשובה, וזה למי שרוצה. תהליכי השילוב של החרדים מובילים דווקא לתהליך, למצב שבו חרדים שמשתלבים, הנדוניה וההון שהם מביאים אל תוך העולם החילוני, אל תוך המפגש הזה, זה אנחנו נקפיד עליכם ואנחנו נהפוך אתכם ליותר יהודים. ואנחנו רואים שכתוצאה מזה... יותר אורתודוקסים, סליחה. סליחה, תיקון יפה, תיקון יפה. אנחנו נהפוך אתכם זה יצא לך מהכיס כי התיקון... זה יצא לי מהאפיקורסיות של 5 דורות. לא, אני מקבל את זה. הזהות היהודית שלנו במפגש הזה, או הזהות הלאומית, ההון שאנחנו מביאים, החרדים, המשתלבים אל המפגש הזה עם הישראליות, הוא הון שבו אנחנו אומרים, אנחנו נהיה שומרי הדת שלכם. יאיר אטינגר, אתה אומר שאבישי פה נופל לספין שלהם, שזה לא פעולה אמיתית בעולם. זאת אומרת, אתה מסכים איתו לגבי המצוקה, אבל אין פה פעולה אמיתית בעולם. המצוקה קיימת, ואני מציע להבחין בין המצב האמיתי בעולם לבין הרטוריקה. מה שאבישי ראה בעיתון יום ליום זה רטוריקה. רטוריקה שאומרת, אנחנו נהפוך את תל אביב לבני ברק. איך לא נהפוך את תל אביב לבני ברק? הרי אנחנו השלטון, אנחנו הממשלה, אנחנו הגורם החשוב ביותר בממשלה. זה ש"ס ויהדות התורה. אלא מה? טוב, הם תמיד הגורם החשוב ביותר בממשלה. לא, הם עכשיו חשובים במיוחד, למרות שהם ירדו מספרית, הם חשובים, הם ציר חשוב במיוחד. אין שום קונסטלציה פוליטית בלעדיהם ביפר. עכשיו, הסיפור הזה של להגיד, אנחנו נהפוך את תל אביב לבני ברק, אני מציע לא ליפול אליו, מכיוון שאנחנו רואים למשל מה קורה לשבת הציבורית בישראל. אנחנו רואים בחודשים האחרונים, שבת אחרי שבת, עבודות ברכבת, עבודות בחברת החשמל. עכשיו, לחברי הכנסת החרדים לא כל כך אכפת מחילול השבת הציבורי, כמו שאכפת שנדבר על זה. להם טוב השקט. והשקט הזה הוא נורא נורא חשוב כדי לסגור את העניינים כמו שהם תמיד היו, הם היו בשקט. עכשיו, אני מציע, בכל זאת, אי אפשר להגיד, אני לא טוען שלחרדים
אין הישגים. לא, אבל השקט נגמר, על זה תסכים עם אבישי. שקט הוא רפש במקרה של תל אביב, השקט נגמר, וזה צרה צרורה. עכשיו, בוא נחשוב, אני מציע כאן דבר אחד. לא, אני מגלה סדקים בעמדתך. לא, בכלל לא. אני מציע לעשות הבחנה בין דברים שהם דת ומדינה קלאסיים, שזה השבת, שזה הגיור, שזה המקוואות, לבין דברים במרחב החרדי. במרחב החרדי אנחנו רואים שהממשלה הזאת נותנת לחרדים הישגים שלא היו כמותם. אנחנו רואים... אבישי, כן? אז אומר אטינגר, בואו, אל תיפול להם. הם משרתים את הצרכים הפנימיים שלהם כמו תמיד. הוא אומר דברים נכונים במובנים רבים. כלומר, אנחנו אומרים, האם בסופו של דבר הם מסוגלים לסגור את תל אביב? זה מה שהוא אומר בעצם. בסופו של דבר, הרי הם לא יצליחו לסגור את המרכולים. אם היית נותן לאריה דרעי את האפשרות, קח את כל האמצעים הפוליטיים, קח את כל החקיקה האפשרית, מה אתה עושה עם תל אביב? אתה הופך אותה לבני ברק? אז אני טוען שהוא גם לא רוצה להפוך אותה לבני ברק. אוקיי, אז אני אומר, אם יש משהו שאנחנו לומדים על הדינמיקה של הכפייה הדתית והחרדית בישראל... Hola amigo, taco bien picante te traigo, que órale! יקחו ויכפו אותו. אם יש משהו שאתה לא נותן, הם לא יקחו ולא יכפו. עכשיו צריך לראות, קרו דברים באמת. אנחנו אומרים, מתווה הכותל שהחרדים רצו לדפוק אותו, אין כותל, הייתה אמורה להיות רחבה, אבל גם אין חוק כותל שהם רצו. שים לב שהם לא מצליחים לקדם את חוק הליכים. אבל אבישי, רגע, אנחנו מדברים עכשיו עם נושא מרכזי בהגותך, ואני אומר ברצינות, והוא הסובלנות הספרדית האורתודוקסית המפורסמת. לאן היא נעלמה? את הדבר הזה, אני צריך בשביל זה פינה שלמה, אנחנו צריכים לנתח את זה, אנחנו צריכים להבין מה קרה כאן. אני מדבר במיוחד על דמותו המתונה באמת של אריה דרעי, שלפני חצי שנה או 8 חודשים דפק טקסטים כמעט חסרי תקדים, שדיבר על זה שבתל אביב החילונים צריכים להחליט איך תראה השבת שלהם, כי יש להם אחריות על קדושת השבת. ואז אתה אומר, מה קרה בטווח הזה של הזמנים? שווה לעדכן אותו, החילונים בתל אביב החליטו איך נראית השבת שלהם, בין הברסרי ל... הוא אומר, הם צריכים להחליט על קדושת השבת, זו הייתה האמירה שלו. ואנחנו רואים פה שינוי חיצוני. אני חושב שבחלק מהעניין הוא נובע מחולשה של ההנהגה החרדית, ובחלק מהעניין, כמו שדיברנו על זה, דווקא החולשה של ש"ס והניסיון לחפש זהות, אז מתוך הניסיון הזה לחפש זהות, המאבק בחילונים הם הופכים לאלה שמובילים אותו ולאו דווקא מובלים על ידי החרדים האשכנזים. אני יכול להציע הסבר, יש כאן גם שינוי ב-DNA של ש"ס אחרי הרב עובדיה יוסף, זה ברור, אבל גם תפקיד הרשתות החברתיות והתקשורת החרדית. הם עושים להם את המוות, והם לא מבינים את הדיסוננס הזה. איך יכול להיות שאתם השלטון ותל אביב ממשיכה לחגוג בשבתות? ועוד נקודה, הברית עם הציונות הדתית. בנט הולך עם החרדים בעניין הזה, זה מכפיל כוח שלא היה להם. זה עובר עליהם בעצם מה שעובר על כל הבייס הימני במדינת ישראל, זה מה שאתם מספרים לי. אני אומר בכוונה בייס ימני, למרות שמדובר בקו חלוקה אחר, אבל כל מישהו חלק מהקואליציה הזאת. לא, אבל כל הרעיון הוא להפריד. הניסיון האורתודוקסי להכניס את המסורתיות ואת הימניות לתוך הסל שלהם, הוא ניסיון הוא לא עובר. תודה רבה לשניכם. אז דיברנו